שלום, אני עמית קניג, אומן ג'אגלינג בינלאומי. ההתחלה שלי לא הייתה קלה. הובחנתי עם אוטיזם והתמודדתי עם ביטחון עצמי נמוך. ואז גיליתי את הג'אגלינג וזה שינה לי את החיים. קודם כל, מצאתי את התשוקה שלי ובניתי לעצמי את הביטחון העצמי. היום אני מופיע עם המופע הסולו שלי Upgraded ואני משתף את הסיפור שלי בהרצאת השראה בשם להטוטי מוח. בהרצאה אני מדבר על התגברות על אתגרים והפיכתם להזדמנויות, לתת לילדים ולהוריהם תקווה, להראות להם שגם עם מגבלות ואילוצים אפשר להתפתח. אני מאמין שלכל אחד מאיתנו יש את היכולת לצמוח ולהתפתח, לא משנה מה הנסיבות. אני מזמין אתכם להרצאה מרתקת המשלבת בין סיפור חיים יוצא דופן למופע ג'אגלינג ייחודי המשלב אור ותנועה. אל תפספסו את ההזדמנות לחוות חוויה יוצאת דופן.